הנה מעולה. אילן, אוקיי, סבבה. אני זמינה, אני פה, בדיוק מוכנה. אני מוכנה. טוב, טוב. אוקיי. אני ככה גם עם היד על הדופק עם שאלות, אם שאלו בפייסבוק וגם כמובן פה. סבבה. מה העניינים? נעים מאוד, אני איילת. נעים מאוד, אני טליה. נעים מאוד. אני רוצה לספר קצת על עצמך. כן, אני קצת אציג את עצמי. אז לי קוראים טליה כוכב הדס, הייתי טליה כוכב אביחיל, אבל התחתנתי עם רז הדס, שהוא בא לי. אנחנו ביחד זה 7 שנים והתחתנו לפני 2 וממש לפני חודש נולדה לנו בת שקוראים לה סופיילה. סופיילה. כן, ילדתי אותה בבנקוק. זה שם, זה S-O-F-I ואז אלה. זה שתי שמות נפרדים, פשוט אני קוראת לזה שם חיבה סופיילה. זהו, אני בת 35, אני ובעלי יש לנו עסק שקוראים לו טופטק, שאנחנו נותנים לאנשים עם מוגבלות להשתלב בהייטק, וזה ממומן על ידי משרד הכלכלה, משרד הבריאות, משרד הרווחה. בקיצור, אם תרצו אני ארחיב על זה. כן, כן, בשנתיים האחרונות אנחנו מלמדים דיגיטלית, גם עם הכלב שלנו, שהוא יושב לידי, הנה הקטן מזה, זה דובי. אתם בעצם נמצאים אנחנו בוואין עכשיו, כן, אנחנו גרים בוואין, אבל בשנתיים האחרונות בעצם תכננו להביא ילד. וכשתכננו להביא ילד בגלל כל מיני אילוצים רפואיים, היינו צריכים עזרה בלילה. כאילו איך הגענו לתאילנד בעצם, אני מסתכלת. אז אני בת 35, אני לא צעירה, למרות שבעלי צעירים ממני בשנתיים, אבל כאילו אמרתי אם אני רוצה להביא ילד, אני אצטרך עזרה, אז שקלתי כל מיני מקומות, ונבדנו גם דיגיטלית שנתיים, ושקלתי בין גיברלטר לתאילנד. גיברלטר בגלל שיש לי אזרחות בריטית, והמשפחה שלי משם, אמא שלי מלונדון, אבל במקור מגיברלטר, וכאילו זה לא היה עולה לנו כסף שום דבר, כי זה מדינה סוציאלית, כאילו זה כמו אנגליה, כאילו זה חלק מאנגליה, ותאילנד. למה בתאילנד? כי אני יכולה להביא נני, שתוכל לישון בלילה מתינוקת, כי אני חייבת לישון לפחות 8-9 שעות בלילה, גם אני וגם בעלי. לצערי הרב שתדעי לך שפרסמתי בקבוצת פייסבוק של רילוקיישן של נשים לפני שנתיים, היו שם מעל 600 תגובות שירדו עליי בטירוף, ואם לא היה לי נפש חזקה הייתי מתאבדת, כאילו, מה את מביאה ילדים, את לא מתכננת לגדל אותם, כל מיני דברים, כאילו ממש תגובות שיפוטיות על זה שרשמתי שאני מחפשת מקום בעולם שאני אוכל לקבל בו עזרה. כאילו שקלנו את כל העולם, ממש. לי יש דרכון בריטי וישראלי, ולרז יש דרכון פורטוגלי וישראלי, אז תכלס אנחנו יכולים כל אירופה, כל אנגליה, אירלנד, סקוטלנד, גיברלטר. בתאילנד, ובתאילנד את הואי. נכון, ולפני אז חלק מהלימודים שלנו היינו פעמיים בתאילנד, היינו 3 חודשים בבנקוק שגרנו שם, ממש ניהלנו חיים, הלכנו לפילאטיס מכשירים, לפיקלבורג, כאילו ממש ניהלנו חיים שנה שעברה, שזה פעם דיברתי איתך דרך אגב, שנה שעברה במאי, באפריל או מרץ, משהו כזה, לא זוכרת, ולפני זה היינו באים, ואני הייתי ב-2000 בתאילנד, כאילו הייתי ב-2011. אתם בחרתם דווקא בוואי, בפעם הזאת. זהו, אז כשחשבנו על תאילנד, בעלי פחות בקטע של קהילות ישראליות מוגזמות, הוא גם, אני אגיד שהוא פחות אוהב את ישראל, כאילו פשוט קשה לו מאוד בישראל, זה ממש כאילו, הוא irritated כשהוא בישראל. כל הרעש, כל הצעקות, לא יודעת, אנשים שצועקים, הוא לא אוהב את המנטליות הישראלית, בקיצור, סבבה. אני לעומת זאת מאוד אוהבת את ישראל, הלב שלי הוא גם תמיד אמרתי שהלב שלי בירושלים, כבר לא גרתי בירושלים הרבה שנים, אבל כבר לא, לי אם הייתה אפשרות הייתי מאוד שמחה לגור בישראל, אבל להביא מישהי ללילה אחד בישראל עולה 1,500 שקל, ולהביא מישהי לחודש עולה אותו מחיר בתאילנד. ולכן כשתכננו להביא ילדים, כי אמרתי אני גם לא שם ילדים אם אני לא יוכל לגדל אותם כמו שצריך, אז השיקול הראשון היה עזרה שזה למצוא נני. אז בגיברלטר אפשר למצוא נני דרך מרוקו, דרך זה, אבל בדודה של אמא שלי ילדה 2 בנות בגיברלטר ו2 בנות בתאילנד, כי היא נשואה לתאילנדי בריטי, כאילו תאילנדי לבן, הם מהמשפחות הראשונות, שבאו לתאילנד. בקיצור, היא אמרה לי אל תלדי בגיברלטר, הבית חולים שם גרוע, היא ילדה לפני 30 ומשהו שנה, והיא אמרה שבתאילנד יש את הרפואה הכי טובה בעולם. והיא צדקה לגמרי. את לא מבינה. אני החלום שלי היה ללדת בבית מלון, ואני ילדתי בבית מלון 10 כוכבים, באמת. כאילו גם אם תסתכלי באינסטגרם, אני ילדתי בבית מלון 10 כוכבים, נשבעת. הייתה לי לידה מושלמת, גם כולם אמרו לי מה, למה את הולכת ללדת בישראל? אני בטראומה מטורפת. אני מפחדת שאני אבוא לבית חולים, אתה לא יודע מי ילד אותך כמו פה. פתאום איזה אחות פוסט-טראומטית תתחיל לצרוח עליי. קראתי סיפורי זוועות של מישהי שילדה במסדרון והתחילה לצעוק, כל מיני דברים שאמרתי, אין. אני רגישה, מי שלא מכיר את תאילנד, בטח בשנים האחרונות, הרבה פעמים יש איזה מיסקונספציה בעניין הרפואה בתאילנד, בבתי חולים פרטיים מאוד מאוד מתקדמת. עזבי, אנשים באים לפה שבישראל היית מחכה להם שנים וחודשים, ומעבר לזה, גם המחירים וגם הווייב. לא, זה ממש מספר אחד. תחשבי שאנשים בישראל, נגיד טרנסג'נדרים, הם באים לתאילנד לעשות ניתוחים. מבחינת ניתוחים פלסטיים, הם מקום ראשון. דרך אגב, אם מישהו דברו איתי, יש לי קליניקה שאני עובדת איתה בעניין הזה. באמת? אז זהו, אז יש בתי חולים בוואין, אני תכף אגיד, אבל אני ילדתי בבנקוק, בסמיטביץ' סוכומבית, ממליצה מה זה בחום, ומי שרוצה לראות, פרסמתי כאילו איך נראה חדר לידה טבעי, איך הלידה כזה באינסטגרם שלי. אז מי שרוצה לראות איך זה נראה. זהו, נראה לי לייב, זהו, כן, אני אגיד לך ככה. מנסים להתמקד יותר בעיר עצמה, בוואין. אז אני אגיד וואין. אז אוקיי, אני גיליתי שאני בהיריון באוגוסט בספרד, כשהיינו בספרד, וממש נלחצתי לקבוצות וואטסאפ של נשים בבנקוק, בקהילה של בנקוק, והן היו פשוט חמודות ברמות, 6 דיברו איתי וזה, ואז אמרתי לרז, תקשיב, אני מפחדת שאני לבד, בוא נלך לגור בבנקוק, אני ליד הבית חולים וזה. הלכנו לבנקוק, סגרתי דירה לשנה, במקום הכי טוב שאפשר לסגור בבנקוק, שהוא פט פרנדלי, כי קשה שם, וזה מקום הכי לא פט פרנדלי, והיה לי הריון נוראי, היה לי בחילות, והלכנו לחופשה אחרי זה לוואין. אמרתי טוב, אני אעביר את ההריון בבנקוק ואחר כך נעבור לוואין. כי תכננו מראש להיות בוואין. באנו לוואין, כף רגלי, דרכה מהמונית על האדמה, אמרתי לו, אני לא חוזרת לבנקוק. ופשוט נשארנו עד עכשיו. מה גרם לזה, מה היה הבית, כאילו מה? זהו, אז הבן זוג שלי הוא דאטה אנליסט, הוא כזה עשה תואר ראשון, תואר שני, דוקטורט, הוא כזה אוהב דיפ ריסרצ', סבבה, זה מה שהוא אוהב לעשות בחיים. חיפשנו מידע על כאילו איפה כדאי להיות, לא היה מידע בכלל בעברית, לא מצאתי אפילו ישראלי אחד לדבר איתו, אז הכל המידע שקיבלנו היה באנגלית, בעיקר ברדיט. מי שמתכנת יודע כזה. אז קראנו, ומה שאנחנו חיפשנו, זה מקום שיהיה יחסית זול, זה מקום שיהיה בו את כל השירותים. אני יכולה להגיד שוואין זה השילוב המושלם בין המערב למזרח, אני מרגישה שבנו את העיר הזאת בשבילי, באמת, כאילו. התשתיות מדהימות. עזבי, העליתי עכשיו תמונה נגיד איך נראה פוסט אופיס, זה נראה כמו באנגליה, וכאילו אני חייבת לציין, למי שלא יודע, מי שצופה, שגם לנו, לי ולספי הייתה תקופה שהוא עבד בוואין, ואני כזה הייתי על הקו עם הילדים כל סוף שבוע, וזה עבד בערך חצי שנה, כאילו לא תקופה קצרה, ואז התחלנו להסתכל, התחלתי לבדוק שם בתי ספר, מסגרות חינוך, ופה יש שם חיים חשיבות על בקוסמוי. אני לא מבינה איך חזרתי בקוסמוי. איזה פלירט עם וואין, ככה שאני שכבר מכירה פה מעט קצת מים בנהר, זה לא היה נורא, מזמן האמת, זה היה
אז אולי בגלל זה, כי דברים ממש השתנו, ברמה שאפילו חודש דברים השתנו. אז מבחינתנו זה לא היה אופציה, לא קופנגן, לא קוסמוי, לא באנו לחפש ישראליאדה, למרות שאני כן אוהבת ישראלים, אני חייבת להגיד, כאילו, חסר לי כזה חברה ישראלית. חסים גם בזה, זה לא כל מי שעובר כאן עובר בגלל ישראליאדה, יש הרבה מאוד דברים אחרים, ומי שרוצה לא לפגוש גם יודע איפה להיות בשביל. כן, אז לפני 3 שנים שבאנו לתאילנד ובאנו לראות מקומות, אז היינו גם בקוסמוי, גם בכל האיים, ולא ראינו ישראלי אחד, כי פשוט רז ראה איפה ישראלים והלך לצד השני, זה גם היה יותר זול. אז כאילו, גם טיילנו בתאילנד כמה חודשים, ובכל האיים לא פגשנו ישראלי אחד. אז ברור שכאילו אתה יכול לגור בקופנגן, בקוסמוי, בכל מקום ולא לראות ישראלים, אבל מאוד סיבות בחרנו בוואיים. אז קודם כל זה במיינלנד, שזה קרוב לבנקוק. אז תחשבי שנגיד את רוצה לטוס, אז זה פחות קאדיר עכשיו לטוס כמה טיסות. ואת יכולה לעשות את זה ברכב. שעתיים בערך נסיעה לבנקוק? לא, אז מבנקוק זה 3.5 שעות, אבל אני אתן לכם סקופ. לתת סקופ. כן, בטח. הולכים לפתוח רכבת מהירה שזה ייקח שעה לבנקוק. אבל מדברים על זה כבר כמה שנים וזה ייקח, ובטח נדל"ן ממש יעלה כשזה יקרה. כרגע המחירים ממש ממש טובים, ומבחינת נדל"ן ממש טוב. כמה בממוצע, כמה בית 3 חדרים, 2 אז קודם כל יש לי אקסל מסודר, עשינו, רז כמובן הכין אותו. אוקיי, הצופים מסתכלים עלינו כרגע, כמה בערך? זהו, אז אנחנו נגיד הבית שלי, הוא עולה 60,000, שיש לנו משרד, שזה נגיד המשרד, רגע. זה בית קרקע? כן, כן. זה וילה, זה כאילו נגיד העמדה שלי, זה העמדה שלו, אז הוא אוהב לעמוד, הוא עובד בעמידה, זה דוב, פה יש לנו בריכה, וזה כזה כמעט דונם. רואה את הבריכה? כן, גדול. אני לא יודעת אם אתם רואים. זה בית חדש, 3 חדרי שינה, 2 מאסטרים, פלוס משרד, פלוס אינטרנט, בלה בלה בלה, 60,000 בת. שזה בהחלט משהו שאפשר למצוא ב-60,000 באים, אבל לא ברמה. אז אני חייבת להגיד שאנחנו התלבטנו בין הבית הזה, שעלה 60,000, לבין בית שעלה 30,000. כי אפשר למצוא בוואין בתים עם גינה, בריכה, 3 חדרי שינה ו30,000, שלגמרי הייתי גרה שם. באמת התלבטתי בין ה-30 ל-60, פשוט רז אוהב בתים שהרגע סיימו לבנות אותם, ובכלל אנחנו עכשיו מחפשים בית אחר, כי בא לנו בית לנני ובית לחברים ובית לזה, אנחנו מחפשים עכשיו בית כזה שמופיעים בסדרות טלוויזיה של בתים של מיליונרים. ממש יש פה בתים. בוא נגיד בממוצע, סביב 40, 45, 50, אפשר למצוא. אז אני אגיד לכם, יש לנו חברים שגרים ב-30,000, בבריכה, 3 חדרים, מטבח, זה בא עם מנקה פעמיים בשבוע בשירותי כביסה, והם משלמים 30,000. אבל זה קצת בית איילנדי. אבל היית גרה שם. זהו, יש פה גם בתים ב-85,000, יש פה גם בתים ב-150,000, אבל זה ארמונות, בטירות. מה שקורה בוואין זה מה שקרה בקוסמוי לפני הקורונה. לא, נראה לי לפני 30 שנה. נראה לי לפני 30 שנה. הבית שלנו, אצלכם היה עולה לפחות 120. כאילו כל הבתים בוואין, לא, אני לא מגזימה באמת, כאילו יש לי פה חברה, מכירה אותה שבאה מפוקט, כל הבתים בוואין הם לפחות באים, הם חצי מחיר, וברמה הרבה יותר גבוהה. אני רואה איך, סתם נגיד, אתם שוכרים רכב? זהו, אז אנחנו אישית שוכרים רכב, אנחנו שוכרים דרך חבר, אבל שתדעי לך, זה הרבה יותר זול פה להתנייד דרך גרב ובולט. כאילו עשינו חישוב שאם נעשה 2 נסיעות ביום, זה עדיין יצא יותר זול, לנו זה עולה 10,000 בת לחודש, כולל ביטוח, כולל זה, רכב חדש, 2021, מולטימדיה ותתתה, אז זה לא כזה יקר. תשכירו את זה בערך אותם מחירים, אבל יש את של רכבים. זהו, אבל מוניות פה, נגיד, מפה, ממני, אני תכף אגיד לך איפה אני גרה, אבל ממני לים עולה 8 שקל נסיעה. ממני לקניון 6 שקל, 8 שקל 10. כן, 80 בת. כאילו זה עולה 80 מהבת כזה, מפה לים, לקניון, ויש פה מלא גרם, ואת מזמינה מגיעה תוך 3 דקות. אבל אם את נוסעת חצי שעה צפונה, חצי שעה דרומה, אין מוניות. כאילו מי שגר נגיד בקוטאו, שאני תכף אגיד כאילו, שזה מקום כזה שהוא דרומה, מהמם אבל. כן. זה קטע שיש בתאילנד את אותם שמות של מקומות. כאילו קוטאו יש גם. נכון, אז זה לא הקוטאו הזה, זה קוטאו אחר. אבל יש גם חופים, קודם כל, אז וואין, אז אני רגע אתן מההתחלה, אוקיי? אז מי שלא יודע, וואין זה עיר נופש למלוכה התאילנדית. ולכן התשתיות פה מדהימות, המסעדות מדהימות, יש פה מלא, אנחנו גרים צמוד לשמורת טבע של 80 דונם, שאסור לבנות בה, יש פה מלא שטחים צבאיים, יש פה מלא טבע, מלא טבע, ואתה יכול לגור על הים או אתה יכול לגור בערים. אנחנו גרים בערים, שזה 10 דקות מהים. אבל הקניונים וכל השירותים. יש קניונים, יש את הבלופורט ויש את המרקט ויליג', הבלופורט יש מותגים יוניקלו ו-H&M. כן, לא, אגב, יש קודם כל הקניון ריק, ואת הולכת, קודם כל מה שאני הכי אוהבת בוואין, את מגיעה לקניון ומביאים לך עגלה לכלב, יש שם עגלה לכלב, עגלה לתינוקות וכיסא גלגלים. למה וואין ידועה כבית אבות אחד גדול? זה עיר שהיא ידועה שהיא ריטיירמנט, ויש פה קהילות בינלאומיות מאוד גדולות של אנשים משוויץ, מגרמניה, מאנגליה, מארצות הברית. יש פה קצת רוסים, אבל לא כל כך, כאילו בשנה האחרונה הם באו, וממש מעט, את לא פוגשת הרבה רוסים. בעיקר אירופאים, וממש ממש איכותיים. כאילו חבר שלנו, אז זהו, עכשיו אני אגיד, למה בחרנו את הבית שלנו? כי רז אוהב לשחק פיקלבול, ורוצה להיות הכי קרוב לפיקלבול. אז ליד הבית שלנו במרחק הליכה יש מועדון, מי שלא יודע מה זה פיקלבול, זה משחק אמריקאי כזה, זה בין שילוב של טניס, כדור שולחן, איך קוראים לזה? את יודעת מה זה פיקלבול? לא, אבל לא מכירה גם הרבה משחקים אחרים. אוקיי, אז אני רק אגיד שאני גרועה במשחקי כדור, וזה המשחק כדור הכי טוב שיש. זה שילוב של סקווש, טניס, קיצור זה ממש כיף, סבבה? אז המועדון שקוראים לו TRX הוא במרחק הליכה מהבית שלנו, וחוץ מזה שזה משחק ממש כיף, הוא הולך כל יום לשחק, יש שם קהילה מהממת. אז רוב החברים שלנו הכרנו שם. סתם ניתן לכם דוגמה, בגלל זה גם לרב אין לו חברים ישראלים, שכולם, מה זה אין לו? זהו, זה רק קהילה בינלאומית, אין שם אפילו ישראלי אחד, כאילו אני מדברת על זה, ואני רק אגיד שנגיד חבר שלנו קנה עכשיו סירה ב2 מיליון והם יוצאים להפליג. אז הם עכשיו יבואו לקוסמות, כאילו זה אנשים הכי ברמה שיש, גם אנחנו עושים את המסקים, יש מלא הטייפקאסט של האנשים, זה די אנשים מיליונרים שיצאו לגמלאות, ריטייר, ומשקיעים בשוק ההון בזמנם הפנוי, ובזמנם הפנוי הם גרים בבתים מטורפים, מבזבזים על כסף, יש פה סצנה ממש חזקה של קייטסרפינג, יש פה סצנה ממש בקיצור. כמה כן ישראלים יש? אז כשאנחנו הגענו, אני לא מצאתי אפילו ישראלי אחד, אני ידעתי שיש פה ישראלים, אבל הקהילה הישראלית הוותיקה שגרה פה 15 שנה, 10 שנים, זה אנשים ריטייר שנשואים לתאילנדיות. כאילו אני רק בן 32, אני 35, ובכלל לא היה משפחות, לא היה כלום, ועברתי רעיון נוראי, אז הייתי כל ההיריון במיטה, גם לא יצרתי קשרים חברתיים יותר מדי, אבל לא מצאתי ישראלים. עכשיו כאילו היום. עכשיו יש הרבה. אז אני אגיד שפתחתי, אני החלטתי שאני בונה קהילה, אני ורק אמרנו, אנחנו הולכים למצוא קונדו, אנחנו נקנה בבית, נשאיר 20 בתים ונביא חברים שלנו, אנחנו נעשה לעצמנו קהילה. לא, כי זה באמת מקום שלנו לגור בו, חוץ מהעניין של הקהילה הישראלית. מי שמחפש קהילה ישראלית, לפני חודש זה לא היה המקום שלו, לפני חודש בקבוצת וואטסאפ היה 8 אנשים, היום יש 40 ומשהו.
בחודש האחרון, לא בהכרח משנים, את לא, בקבוצה שלי, יש וואין החופשית, שזה מטיילים כולם, ויש הקהילה של וואין, שזה הקבוצה שלי, שרק מי שגר פה דרך קבע, שסגר חוזה לשנה, לא מישהו שבא ל3 ימים או בא לחודש לחפש עצמו. חוץ מזה, כן, לא, כי יש את וואין החופשית, אם אתם רוצים לשאול על אטרקציות, יש פה, את יודעת, פארק מים, יש פה מלא אטרקציות לתיירים. כן, לא, אני מבינה אותך, בהרבה מקומות יש קהילה, אני כאילו רוצה קהילה של, סתם, נתת דוגמה, טוב, לא נעים לי, את יודעת מי זאת, אבל לא יודעת אם להגיד את זה. אז לא משנה, מישהי ממש הייתה באיזו סיטואציה שהייתה צריכה עזרה ממש דחופה, והיא הייתה ממש לא טריוויאלית, ובשנייה עזרתי לה, וזה משהו שלא יקרה, כאילו, את מבינה? כאילו, בקטע של תקשיבי, אני חייבת ללכת, את יכולה לשמור לי על הילדים ליום כזה. אז כאילו חיפשתי, לי כן היה חסר הקהילה הישראלית. יש משהו בקהילה הישראלית, לא משנה כמה אנחנו מנסים להתרחק, נכון. השפה, הערכים, הדומה. שזה חסר. אז הבן זוג שלי זה לא חסר בכלל. לי זה כן, ואני אגיד שגם ביום ראשון אנחנו עושים אירוע של הקהילה שלנו, שזה של משפחות וילדים, שלפני חודש לא היה פה משפחות וילדים, אז דברים ממש משתנים מהר. גם הרבה אנשים באו מהאיים, את מכירה, מישהי נגיד שבא, והרבה אנשים, ואתמול, שלשום היה אירוע של שבועות, ביחד עם חב"ד, עם הרב מנדי. שאני הלכתי לשם, לא הכרתי אף אחד, כי כל הקהילה שלי זה אנשים שלא היו מוכנים ללכת לשם, והם לא בקטע של רבנים ודברים, רק כדי לראות איזה ישראלים יש. אז באמת רוב הישראלים הוותיקים, זה כאילו ישראלים מעורבים עם תאילנדים. יש פה גם סצנה של נוודים דיגיטליים שהיא בינלאומית. יש פה הרבה דברים בינלאומיים, אנחנו פשוט היינו בעיקר בבינלאומי, כי לא היה ישראלים. זה ממש רק עכשיו מתחיל. יופי, מגניב. חשוב לדעת שיש עוד מקומות, כן, אנשים מעשו במחירים המטורפים. כן, אבל חשוב לי להגיד. רשימות המתנה משוגעות לבתי ספר, אז מחפשים עוד אלטרנטיבות. ואני תמיד אומרת, וואין היא אחלה אופציה, כאילו אני הייתי בתקופה מסוימת, והייתה יכולה להיות אחלה אופציה. נכון. אני רק אגיד שהקהילה הבינלאומית פה ממש איכותית, ממש. זה אנשים שאתם רוצים להכיר. כן, כיף. נגיד חבר שלנו עשה עסקים. תפתחו גם לבינלאומית. לא, יש פה סצנה. זה גם משרת אותנו, כאילו אתה בתור שליחים. נכון. אז יש פה סצנה של הומסקולינג, אז יש פה קבוצת וואטסאפ בינלאומית של פרנטס אינהואיים, ויש לפי גילאים, הם נפגשים כמה פעמים בשבוע, ממש סצנה חזקה. מי שמחפש קהילה שהיא לא ישראלית, אפילו רק בשביל משפחות וילדים יש פה מלא, וגם הומסקולינג ממש חזק פה. כן, הומסקולינג, תמיד ידעתי שחזק שם, אבל יש גם בתי ספר בינלאומיים. אז יש בתי ספר, נכון, היה קיילו שהיה מטורף, אני אהבתי את קיילו. וואי, אמרתי פייב ומישהו פח כזה באיים. יש גם במחירים, אז עשיתי סקירה על בתי ספר, עשיתי אקסל על הכל ועשיתי סקירה על הכל, אז אני לא יודעת כמה יהיה לנו זמן, מי שלא אחרי זה הוא יכול לשאול אותי בפרטי, יש לי ממש, אני כאילו אראה כמה זה, את רואה, יש לי טבלה שמשווה בין כל הבתי ספר, אנחנו מתעסקים בדאטה ו-AI, אז את יודעת? מה שחשוב זה בעיקר שזה לדעת שיש. יש פה בתי ספר בין $1,500 לחודש לבית ספר בינלאומי בריטי, לפחות מ1,000 שקל לבית ספר ברמה ממש גבוהה, ו300 שקל למשהו שעושים עם טאבלטים וזה חפרי כזה. כאילו, טוב, אני לא יודעת, אני לא יודעת, אין לי ילדים בגיל הזה, יש לי ילדה בת חודש, אז בתי ספר... אבל הכל קיים, יש גם את זה, ויש כמובן... זה ברמה גבוהה, בתי ספר, כן, הבתי ספר ברמה ממש גבוהה פה. יש את כל טווח הגילאים, זאת אומרת, מתינוקות עד תיכון, יש את הכל, בניגוד נגיד אתה נכנס לבית ספר בגיל 3. כן, אבל יש גם על התיכון. נגיד בעיר יש לך חיסרון לפחות לקוסאמה קומנדן, שכאילו אנשים מגיעים בגיל 16, 14, 15, ואז הם כזה מתלבטים מה לעשות הלאה. אז וואי, זה לא קיים, ממשיכים את נכון, נגיד השכנים שלנו, הם זוג מעורב של בריטי ותאילנדית שגדלה בהונג קונג, אז היא לא תאילנדית כל כך, הילדים שלהם יפים בטירוף, הם בבית ספר הבריטי פה הם משלמים $1,500 לחודש, והם עכשיו כאילו הילדים שלנו עכשיו נסעו לאנגליה לעשות קולג'. זה הרמה הכי גבוהה שתקבל כאילו בבית ספר ברמה בינלאומית, לא קשור לוואים, אבל זה יקר פצצות. ויש פה הרבה אלטרנטיבות שממש טובות שהן לא יקרות. אפרופו, זה אותו דבר גם בבתי חולים. $1,500. יש לי אקסל, אני אשלח לכם את האקסל. כמה זה בבתים? לא, את רוצה מחירים אמיתיים? יש לי פה. להגיד לך מחירים? 1,500. אז נגיד, חודש זה 50,000 בת. בסדר, יש גם בתי ספר שלוקחים להם. אז יש, זה מחולק לגן ילדים יסודי וחטיבה ותיכון, יש פה 1, 2, 3, 4, 5, 6 בתי ספר שנתנו, נגיד זה בין 120,000 ל-180,000 בחלק מהמקומות, יש מקומות שזה 300,000 עד מיליון, שזה הבריטי. וזה גם מחירי בנקוק. אני יכולה לפרסם לכם אחרי זה את האקסל, ובלי קשר יש לי אקסל של הוצאות, שעשינו עלויות מחיה של משפחה פלוס 2, ועשינו עלויות מחיה שלנו. פרסמנו כמה אנחנו משלמים לכל דבר. אז אם אתם רוצים... בגדול, לפי האקסל ששלחתי מקודם, בוא נגיד למשפחה עם ילדים בבתי ספר, יכול לצאת משהו סביב, שוב, זה כמובן תלוי בית, תלוי רכב, אוקיי, אז יש הערכה, לא, אז אני אתן בדיוק מדויק. 280. לזוג פלוס 2 ילדים, ללא נני, עם מנקה וכביסה, יוצא בין 122 ל-288,000 בת. זה מאוד רחב. לזוג, נכון, כי זה תלוי איזה בית ספר את שולחת, אם את שולחת לבריטי, את במינוס מטורף, זה פי 5, וגם איזה בית, את יכולה בית ב-30 ובית ב-120, הכל באקסל מפרט את הטווחים, כאילו לפי הזה. אם נני ליב אאוט, מנקה וכביסה, זה בין 137 ל-300,000, ואם נני ליב אין, עם מנקה וכביסה, זה 134, ואני אגיד לכם מה ההוצאות שלנו, יש לנו ילדה בת חודש, יש לנו נני שגרה איתנו, יש לנו מלא הוצאות מלזאדה, סתם, באמת כאילו, יש לנו מנקה, וואי, תקשיב, התחלתי לקנות דרך הטיקטוק, זה פי 1,000 יותר טוב מלזאדה, פי 1,000, הכל יצא משלם. בקיצור, אני אגיד לכם על מה אנחנו מוצאים 176,000 לחודש, כולל שכירות של הבית שלנו, שהבית שלנו מאמן, כולל רכב שכור, כולל דלק, כולל אוכל, כולל מצרכים וקניות בסופר, כולל אכילה בחוץ של 1,000 שקל לחודש, כולל ביטוח רפואי, ביטוח בריאות שאנחנו עושים דרך חברה גרמנית, שאני בביטוח בריאות שהוא כמו קופת חולים כזה, ובעלי בביטוח בריאות של נסיעות, שכזה הוא כזה משלם 50 יורו בחודש, אני משלם 260 יורו, אבל מכסה הכל ברמה של פסיכולוג, מסאז'. זהו, אז טוב, צריך לדבר שנייה על ביטוחים בבתי חולים, אז רגע, אני רק אסיים את זה. כולל ביטוח רפואי, כולל חינוך, כולל בית ספר בינלאומי, כולל חוגים, כולל טיפול לילדים, נני, שירותים, חשבונות חשמל, מים, כביסה, מנקה. בקיצור לא עושים פה כלום, כמו שהבנתם, אנחנו לא צריכים לעשות כלום. יש לנו מנקה, יש לנו כביסה של איזה 15 קילו, 20 קילו עולה לנו 300 בת, יש לנו מנקה שזה עולה לנו 500 בת ליום, שהיא מנקה פגד, היא מחליפה לנו את המצעים, מכבסת אותה ומחזירה. אני לא נוגעת בכלום. אני לא עושה כלום. זה משפחה, אם אנחנו מדברים על זוג צעיר, לא, זה אני. כן, זה סבבה, אבל אם אנחנו לתוך העניין מדברים על זוג נוודים, או לתוך העניין זוג מבוגרים יותר שהם כבר. אז אני יכולה להגיד לך בערך היית מעריכה, זוג.
אז אני רק אגיד לכם שאני רציתי שאמא שלי תבוא לפה, אמא שלי היא בת 60 ומשהו, יכולה לבוא לריטייר. יש בית מלון שהוא בית אבות, שעולה 3,600 שקל לחודש, עם חוגים, עם הסעות, הכל חוץ מחשמל ב-3,600. אפשר לחיות פה גם 5,000 שקל. זה תלוי כמה אתה בוחר את הרמת חיים, אבל באמת יש פה טווח כאילו משוגע. אנחנו מצאנו בית מלון שעולה 800 שקל לחודש. עם בריכה, עם זה... על הקונדומיניום, נכון? כל הדירות. לא, זה פשוט קומבינה. זה הבית מלון הראשון שהקימו בוואין, והם לא רוצים להיות בית מלון כי זה מלא מיסים, ומי שבנה אותו מת, והבן שלו אין לו כוח לזה, אז הם עושים בשושו מזכירים לאנשים. אבל אתה יכול להשכיר בית עם בריכה, עם כאילו כמו בית מלון, ב-800 שקל, 800 בת? לא, 800 שקל לחודש, את מבינה כאילו זה טירוף. 8,000 בת לחודש? כן. בסדר. אוקיי. אבל חדר גדול, יש לי צילומים של הכל. יש עוד משהו ליד הבית שלנו, שעולה, בוא נגיד, את יכולה למצוא בית עם בריכה, 3 חדרים, 100 ומשהו שקל ליום, כאילו. בקיצור, אז אם אני אומרת, מבחינת קהילה, יש קהילה ויש אחלה קהילה. בינלאומית. מבחינת מחירים, יש מגוון מאוד גדול, וסביר שימצא מה שמתאים לך. מבחינת שירותים נוספים, שירותי רפואה. זהו, בתי חולים זה אישיו. בתי חולים זה אישיו. אוקיי, יש פה בנקוק אספקט הוספיטל, יש פה את הבית חולים של וואין שהוא ציבורי, יש פה סנט ג'וזף שהוא פרטי. אני ילדתי בבנקוק, את יודעת למה? כי בבנקוק הוספיטל אין אפידורל. לפני שנתיים היה אפידורל, היה פה אפידורל, היו פה אנשים שילדו עם אפידורל, עכשיו בגלל שאין מספיק ביקוש, הם לא רוצים להחזיק מרדים, כי אם עושים אפידורל, צריך להחזיק מרדים, בעיקרון את יכולה אולי להזמין, ובלי קשר, איך בנקוק הוספיטל בעינייך, כי זה עוד סניף. את אוהבת את הבית חולים הזה? אז זהו, בסמוי הוא מצוין, בסמוי לדעתי הוא עולה על כל המחקרים, אני כן אגיד לך שהייתי בסמיג'י בסוכונבית, וזה, אין להשוות, בכלל בתי חולים בבנקוק, אז אני אגיד לכם, אני באופן אישי מאוד אוהבת את בנקוק הוספיטל, שוב, הסניף של סמוי מעולה בעיניי, לא הייתי בסניף של וואין, גם לא הייתי בסניף. אז בנקוק הוספיטל בוואין הוא מעולה, הוא מצוין, הוא מושלם, הוא הכי טוב מכל הבתי חולים שיש בישראל, אבל הוא 5 כוכבים. סביטביץ' הוא 10 כוכבים, וזה אותו מחיר. נכון, אני עברתי שם בדיקת שלי בסוכונבית. תקשיבי, יש 15 אחיות על מטופל. אני באמת לא מבינה, אני בנה שאוהבת את העד, הכל מתועד אצלי בווידאו. איך נראה כל בתי חולים וזה. הלכנו לסנט ג'וזף הזה, כי לרז נתקע קוץ, הלכנו כאילו עשינו מין ניתוח, תקשיבי, אני נכנסתי לדוגי לחדר לניתוח. אז מי שאת מכניסה, אם יש משהו למי שיש כלבים, זה המקום הכי פט פרנדלי בעולם, יותר מגרמניה, יותר מספרד. אין מקום שהכדור שלו חמוד הזה לא נכנס, אין מקום. הוא בא איתי לסופר, גם שתביני שנגיד בסופר יש לאחת העובדות שיצויים. היא מביאה את שלושתם לעבודה. את באה לסופר, בכל מקום שאת מגיעה, מביאים לך עגלה. איך המקומים? כולם יודעים אנגלית, כולם יודעים אנגלית. ברור. תקשיבי, זה עיר שבנו, אז תקשיבי, זה עיר שבנו את האירופאים. אני נגיד בישראל מפחדת לנהוג. פה אני נוהגת. התשתיות, הכבישים, אין בעיית חניה, מושלם לנהוג פה. אני כאילו מרגישה ממש חופשייה, ממש מרגישה בטוחה מאוד מאוד מאוד. גם את התרבות יש להם נהיגה, הם כולם כזה מבינים אחד את השני. בחיים לא שמעתי צפירה. אני לא ראיתי, אין תאונות, כאילו, אין, מושלם, מבחינת נהיגה, תשתיות, אין פה הצפות, מזג אוויר מושלם, יחסית לתאילנד, ממש נעים פה, שבנקוק בסאונה של ביוב, פה הצלחתי לנשום. הייתי ממש בכיף חרדה בתחילת ההיריון. הרגשתי שאני לא צריכה לנשום. את הולכת לים, להליכה בים. אני אשאל אותך שאלה שלא דיברנו עליה לפני, תגידי אם זה לא בסדר, אז אני, אבל אם היה לך איזשהו ניסיון, היית באימיגריישן? מושלם. לקח לי דקה לעשות הכל. כן, אבל גם זה מדהים, את יודעת איזה חמודים הם היו? הייתי בהיריון. היה שם תור של 300 אנשים. בהיריון בתאילנד נותן לך תור מהכל. לא, אבל אני גם בן אדם כזה, אני לא עומדת בתור. אני באתי לפקיד מהצד, אמרתי לו, please, I cannot, you know, I'm pregnant, חתם לי, ואנשים ישבו שם 4 שעות בחום. אני לא עומדת בתורים. בטח שלא בתאילנד. אני לא דוגמה. אבל כל פעם שהלכנו לאימיגריישן, רוצה לשמוע משהו? אמרתי לו, תקשיב, אנחנו על ויזה DTV, אני ובעלי. סבבה, ל5 שנים. מה אני עושה עם הבת שלי שהיא נולדת? איך כאילו, אני עושה לה אוקיי, זה, הוא אמר לי, תביאי לי את התעודת לידה שלה. תקשיבי, הם כל כך כאילו הזויים שיש מצב שהם אולי אפילו יוציאו לדרכון תאילנדי או משהו, הם לא יודעים מה לעשות. לא, תקשיבי, אני אומרת לך, בוואין, אז קודם כל יש מישהו שמסוגל להוציא דרכון תאילנדי לילד שלו, זאת כנראה אני, כי אני ממש טובה להשיג דברים, אבל אמרתי לו, הוא אמר לי, תביאי את התעודת לידה שלה ואנחנו נרשום אותה. לא יודעת מה זה אומר. לא, אבל כדי לעשות אוקיי צריך לצאת מתאילנד, ל-DTV. וצריך להגיד שכל מצריכים שוב. פשוט, הם לא מכירים את המקרה הזה, כי לא היה מקרה, וגם אני ביררתי של זוג שעשה DTV ונולד להם ילד בתאילנד. הם לא יודעים, אין להם סעיף שאומר מה קורה. זה תמיד מה שקורה, כשיש מקרים... ואז הם מאלתרים. בדיוק, כשקוראים מקרים ראשוניים, אז פתאום מתחילים לחשוב על זה. שלנו זה טוב, סביר להניח שזה יקרה, כאילו שהם יהפכו את זה לזה שמי שנולד בתאילנד עם זוג, עם הורים שיש להם טבעי, אפשר לילד שנולד, כן אפשר יהיה לעשות בתוך תאילנד. אבל יש היגיון בזה שהוויזה הראשית צריכה להיות... זהו, אבל לפי מה שהבנתי, ילדים עד גיל 13 בכלל לא צריך לעשות ויזה, אז למה שנעשה לה ויזה? זה לא נכון, זה כבר יותר ויותר נהיה לא נכון, וזאת גם אחת הסיבה, אני הולכת לסיפור, עכשיו זה אולי לא, אבל לי פה יש לי שאלה בשביל. לא, אבל אני אגיד משהו, זה ש-DTV כבר יש לו עוקבים בלתי מוגבלים, זה בשביל למנוע את העניין הזה שיהודים... אז יש לי שאלה, אני ורב יוצאים כל חצי שנה כדי לא להגיש את המסמכים, האם אני יכולה פשוט לא להוציא את סופי אף פעם? ברמת העיקרון, כן. אבל מה קורה? כאילו נגיד עכשיו פה, מה היא? מי היא? כאילו עוברת נגיד 3 שנים, מה יקרה? התחלת על הקונסוליה, תוציאו תעודת לידה. לא, אני השבוע הולכת להוציא תעודת זהות ודרכון גם כדי לקבל את 17,000 שקל על הלידה חזרה, לקבל מענק לידה, לקבל קצבה, לקבל שזה סיפור בפני עצמו שלא נגענו בו בכלל. אנחנו נראה לי יהיה לנו לייב ספציפי על נושא הריון. זהו, אז אני רק חייבת להגיד על בתי חולים פה. בנקוק הוספיטל בבית חולים פרטי הוא עולה אותו דבר כמו סמיטריץ'. יש פה בית חולים ציבורי שנקרא הואין הוספיטל. כל המערבים טוענים שזה הבית חולים הכי טוב בהואין למרות שהוא ציבורי. והוא רבע מחיר. את רוצה לשמוע משהו? אני הלכתי לפסיכיאטר. הביטוח שלי, נגיד לא עשיתי פספורט קארט כי הם החריגו לי פסיכיאטר והחריגו לי כל מיני דברים, הביטוח שלי לא מחריג לי כלום. זה ביטוח גרמני. אז הלכתי לבית חולים בבנקוק הוספיטל לראות פסיכיאטר. סבבה, דלה לי 130 שקל לפגישה. בסדר, לא נורא, נכון? בפגישה השנייה הוא אמר לי, תקשיבי, אני עובד גם בוואין הוספיטל ושם זה עולה 3 שקל. אתה מבינה? כאילו, זה אותם רופאים, זה אותו דבר, ונגיד היה לנו חבר שהוא שפג חודש, אתה יכול לצאת במאות אלפי שקלים, ושם זה 10%. אז זה סקופ נגיד ממש שגילינו. מה עוד? נשמע מגניב. אני אקרא לך עוד כמה שאלות שלא עברנו עליהם, ומעניינות אותי כמה שכתבתי, יאללה. כמה בערך אנשים חיים בטוטל בוואין? כאילו איזה סדר גודל של עיר זאת? 100,000 אנשים. אוקיי, זה לא עיר קטנה, אבל היא גם לא עצומה. תקשיב, אין פה משהו שאין, אין משהו שאין.
יש הכל. יש קולנוע עם אמיתות, יש שתי קולנועים, כן? קולנוע יש... שבו אנחנו חולים על זה, באולינג. בטוח. אז יש בריכה לתינוקות, אני הולכת ללמד את סופי לשחות. ויש לכם בריכה לתינוקות? כמוהן באולינג. תקשיבי, והוא האם יש הכל, אני חייבת להגיד לך משהו על אלוהים. זה ידוע, ואנחנו קראנו את זה ברדיט, שזה העיר עם הקולינריה הכי טובה במזרח. מה זה אומר? יש פה מסעדות שף מטורפות, יש פה אוכל מטורף, אתמול היינו במסעדה, באמת הארוחה הכי טעימה שאכלתי, היינו באייריש פאב, אמא שלי כזה אנגליה, והיא אוהבת את הדברים האלה, וואו. אז יש פה אוכל מפחיד, איטלקי, גרמני, כי פשוט יש פה הרבה ריטייר, שמשלמים להם בחיים, אז פותחים מסעדות. רז מזמין אוכל ב-80 בת, יש לו חבר תאילנדי, יש פה מסעדה שהוא מזמין כאילו לא דרך גרב, אז כל המנות עולים 80 בת. גרין קארי, פתאי, הכל עולה 8 שקל בקיצור, 80 בת. אז זה די סיים, אוקיי. סיים, אצלכם זה עולה 80? גרין קארי? עם אורז? תלוי איפה אוכלים, מי שאוכל באמצע שוואינג, לא, בסדר. אז בוא נגיד שהלכתי ליום הולדת שלי למלון מטורף וזה, אז פה זה עולה מנה יוקרתית 300 בת, אבל ברמה של שף, באמת כאילו. המחירים פה ממש עולים, והאוכל וואו, יש פה מאפיות שאת מתעלפת, יש פה מסעדות איטלקיות, באמת האוכל, מה ששבר אותי כשגרתי בחו"ל, כי גרתי שנתיים בניו זילנד ושנתיים בגרמניה, זה האוכל. תמיד רציתי לחזור לישראל בגלל האוכל. פה, יש פה מסעדה ישראלית שקוראים לה עוגן, שמכינים אוכל פגז. אחלה אוכל, נכון. מדהים, כל ההיריון אכלתי ממנו. אוכל, וואו. לא, באמת, הם גם מכינים חלות, והוא עושה כזה לסדות. דוד, יש לו אחלה אוכל, נכון, אני זוכרת שהיינו מדהים, לא, באמת אוכל, אני נגיד אוהבת סלעות כבש, וואו. עזבי, הכל, הוא מכין סלטים, מיליון, הזמנו סלטים, בקיצור, טעים פה, האוכל וואו. נשמע כאילו זה האידיאל, זה יותר זול, יש הכל. נכון, יש ים, יש חוף. יש ים. ואני רוצה להוסיף עוד משהו שלי היה ממש חשוב, אין פה כמעט זנות, זה המקום עם הכי פחות זנות בתאילנד. לי זה היה חשוב. זה מאוד חשוב. לא קשור, אני לא אוהבת, נגיד שהלכתי בבנקוק, יש זבל בנקוק, פה לא, פה יש 3 פחים לרחוב. יש מדרכות, עזבי, איך בבנקוק אנשים מגדלים ילדים? אין מדרכה. לא יכולנו לקחת את דובי פה, יש מדרכות, הכל נקי, אין לכלוך, יש פחים לכדור, זה אירופה, זה ממש, אתה מרגיש שאתה גר באירופה, באמת. יש פה בתי קפה ברמה, יש פה גם כזה פלורנטין כזה, יש בקיצור, מושלם. רציתי לשאול אותך, אם היית צריכה להשוות את הווייב, אוקיי? את וואי לישראל, נגיד. הייתי משווה אותה נגיד לתל אביב, אבל עם אוכלוסייה אחרת. לא, גם לא תל אביב, לא, זה לא נכון. הייתי משווה אותה אולי להרצליה. לא, אני לא יודעת מספיק, כי יש פה הכל. אבל המחירים יותר זולים. זהו, לא, גם מה שכיף, אנחנו הולכים להליכה בים ב5, אז השקיעה היא לא בים, אז יש צל. נעים רצח, אנחנו פוגשים כל פעם את אותם אנשים, כולם עם יורקשרים, עם כלבים, יש פה מיליון כלבים קטנים, אז אנחנו כבר מכירים, את רואה את אותם פרצופים, כאילו ממש את רואה את אותם אנשים ואומרים להם שלום, ואם את הולכת לים ב5.5-6, יש שם פשוט קהילה של כלבים ששוקלים פחות מ2 קילו, שדובי מת על זה, מת. זה ממש כיף, והים כיפי, מדהים באמת, כאילו. את גם הולכת חצי שעה למטה, חצי שעה למעלה, המחירים נהיים רבע מחירים ממה שאמרתי עכשיו, וגם יש חופים, שאם אתם רוצים תכנסו לילה של וואין וזה, יש חופים שזה נראה כאילו אתם באי משוגע. כאילו, חוף כזה מושלם. תסתכלו על האינסטגרם של טליה, וגם יש לה כל מיני... יש מגילה של הוואטסאפ? בתי ספר, עלויות ודברים כאלה. אבל רגע, גם כתבתי נקודות, אז בוא נראה אם עברתי על הכל. יש פה ארון טבע, מי שבקטע של טרקים. כן. מי שבקטע של טרקים, מי שבקטע של בקפקר, יש פה שמורת טבע של 80 דונם. כן, יש שם האזורים אחרים בשמורות. יש שם אגם, שרואים אותו, תקשיבי, דקה מהבית שלי יש אגם, ונראה כמו מלך האריות, משהו מטורף. יש פה שקיעות מפחידות, מה עוד? קהילה של נוודים דיגיטליים, יש פה ממש, יש פה סצנה של סלסה. אני ורק אוהבים משחקי קופסה, אז יש בתי קפה של משחקי קופסה שאתה בא ומזכיר כזה משחק קופסה ב3 שקל, אתה מכירה את זה? כן. אז זה, יש פה פילאטיס מכשירים. רגע, זו עיר שידועה ברמה הבינלאומית בגולף שלה. אז הבנתם את האוכלוסייה. האוכלוסייה פה זה אוכלוסיית גולף. הבנתם את הראש? מה עוד? אני רק מסתכלת. מזג אוויר ממש טוב. יש פה מלא לייב מיוזיק. יש פה הכל. וגם העיר אף פעם, תמיד ב3 בלילה תמצאי אוכל. בכל שעה, ב7 בבוקר. רגע, בואי נראה אם... זה המקום הכי פט פרנדלי, את באה למסעדה, מביאים לדובי כיסא, והוא יושב. אני שרופה על זה. כאילו ילד תינוק, כן? אני שרופה עליו. יש רכבת, יש אוטובוס ויש מונית. אנחנו שאנחנו נוסעים לבנקוק אנחנו לוקחים מונית פרטית שהיא לוקחת אותנו, מלווה אותנו כל היום ומחזירה אותנו, שמתי את שלא ננהג, אבל יש רכבת ממש נוחה. גם זה ממש עיר עם תרבות. היה, לא יודעת מה, 70 שנה לוואין או whatever, צילמתי את זה, היה ריקודי, כאילו, יש פה תרבות מקומית, תאילנדית. הכל באנגלית. לא, נגיד, סרטים וזה תמיד עושים גם באנגלית, אבל נגיד יש... סתם, משהו שחשבתי שלא ראיתי מלא זמן. אז אני אגיד לך דוגמה, יש ריקודי עם. אבל יש דבר כזה באנגלית. זהו, אז אני חושבת שעוד פעם, אני חייבת להגיד, אני ילדתי לפני חודש ו9 חודשים הייתי במיטה. סבבה? אז כאילו, אז אני יכולה לברר על ממש הצגה, אני בטוחה שיש, כי יש פה יותר אירופאים מתאילנדים. יש פה קהילות. יש תמיד דברים האלה, לברר ולבדוק, יש גם תמיד לאן להתפתח. לא, אבל אני אגיד מה כן יש פה. יש פה פילאטיס מכשירים, כל מה שקשור לספורט, מלא. יש פה גם, את מכירה במשחק שמשחקים בחוף, שזה כמו פיקלבול, אבל בחוף. זה שילוב של מתקות ופיקלבול. אז לא. אז יש פה קרוספיט, יש פה מלא חדרי כושר, מלא חול כסף ב200 שקל. יש גם מלא בתי ספר באופן יחסי. מלא בתי ספר. אז גם, אני צריכה לצאת לווייטנאם, כי בא לי הולך לארץ, אז בזמן שאני לא אהיה, אני לא רוצה להשאיר אותו עם הנני לבד. אז הבאתי עוד נני. כמה זה עולה לי? 80 שקל ליום. זה מתחיל לדבר בשקלים, אבל בסדר. לא, זה עולה 800 בת. כאילו. לא, אבל אני אומרת, תחשבי שהנני שהיא אצלי, שזה משהו שלא היה לי מידע ואף ישראלית לא הצליחה לעזור לי, למצוא נני. אני מצאתי נני שהיא אחות, שהיא עבדה בבתי חולים של ניובורן, ושהיא שף הכי טובה, היא באמת מבחינת האוכל התאילנדי הכי טוב שאכלתי מימיי, והיא מדהימה ברמות. היא גרה איתנו. היא גם באינסטגרם שלי, קוראים לה תיק, היא ממש חמודה, כאילו באמת. והקטע הזה שלה למצוא נני, זה היה ממש אישיו עבורי. וממש ניסיתי לחפש עזרה ולחפש מידע ואין בשום מקום. וגם כאילו לא נעים כזה, מה, תיקח נני, כן, כולם לוקחים נני, אל תספרו אותו. מה, לי היה נני, עוד מהייתי שהייתי בהיריון חודש שמיני, כבר היה לה ילד מיני. נכון. לא, יש לנו נני, יש לנו מנקה, יש לנו שירות כביסה שמגיע עד הבית וחוזר, יש לנו שירות מים שמביאים לנו מים של תמי 4. הכל, לא עושים כלום לא עושים. ואנחנו עובדים 4 שעות ביום. אז זה. אני רוצה להגיד מילה. זה עוד עלול להשתנות, אבל אנחנו נדבר על זה. אני יכולה רגע להגיד מילה אבל? כן. אני ורז. עוד שנייה צריכות לסיים, אז תגידי את כולם חושבים שכאילו עזבנו את ישראל בגלל המלחמה. לא עזבנו את ישראל בגלל המלחמה, עזבנו את ישראל כי רצינו להביא ילדים.
אבל יש לנו עסק, שזו חברה ישראלית, שקוראים לה פאופטק, שאנחנו עוזרים לאנשים עם מוגבלות להשתלב בהייטק. זה אומן על ידי משרד הרווחה, משרד הכלכלה, משרד הבריאות, ביטוח לאומי, כל מי שיש לו נכות מעל 40% ועדיין תושב ישראל, אנחנו יכולים לתת לכם קורס בחינם, שזה קורס דאטה ו-AI, שאנחנו מתחייבים להעסקה בתשלום. אני חייבת, מי שזה מעניין אותו שיפנה אליי, והמטרה שלנו זה לעשות פאופטק גלובל. אז התחלנו שיתוף פעולה עם קנדה, ונפגשנו עם השדה הכלכלי של תאילנד. אם אתם מכירים תאילנדים שיש להם נכות, אנחנו מכירים את האנשים שנעשה איתם ביחד. אז אנחנו ממש קשה, יש פה ממש, נגיד, יש לנו חברים תאילנדים, ניסיתי להסביר לו שיש לי מאניה דיפרסיה, וניסיתי להסביר לו, הם לא מבינים. למרות שפגשתי פה אנחנו נדבר על זה אבל אני רק אגיד שפגשתי פה 4 פסיכיאטרים שונים, כולם היו יותר טובים מפסיכיאטרים במדינת ישראל. באופן כללי, מה שאתם עושים, הטופטק הזה הוא מדהים, מיזם מדהים, אז הלוואי ותצליחו להתרחב לעוד ועוד ועוד מקומות. זו שאיפה. תודה רבה, באמת סופר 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 אינפורמטיבי, המון מידע, ואת כולך מי שרוצה עוד, אנחנו אוהבים מידע. אז אנחנו נעשה עוד לייב מסודר על הריון ולידה, ועל איך מקבלים את ההחזיר. וגם מי שרוצה, אנחנו מקבלים קצבה מביטוח לאומי, ואנחנו ממשיכים לקבל קצבה למרות שאנחנו כאן, כי אנחנו מועסקים על ידי מועסק ישראלי שזה אנחנו, אז גם לגבי זה אפשר מידע. אנחנו נעשה לייב לזה. מי שמתעניין בכל מיני דברים, מי שמתעניין בביטוחים, בבתים. לראות בתים, טליה מציעה, אני גם מצלמת הכל, אז אני יכולה לשלוח לכם כזה לפני, כן. ומי שמתעניין ברכישת בתים סליחה, בוואין, מוזמן לפנות אליי, ואני וטליה עובדות יחד, אוקיי? אז אתם יכולים לפנות קודם כל אליי, אנחנו אחרי תיאום צרכים נעביר בדיוק למה שצריך. וזהו, ויש קהילה, גם איתך כמובן, אני רק אגיד, יש הקהילה הישראלית בוואין, רק מי שעובר לגור פה, מוזמן באקסל, יש לינק, בבקשה, אבל מי שבא ליומיים, אל תיכנסו לשם, טוב? יש את הוואין החופשי, תיכנסו לשם. ואנחנו עושים מפגש ביום ראשון, כזה לשבועות, ללכת לעשות קטיף כזה בטבע, ולא שני. אז זהו. ותודה רבה שהרסת אותי, והיה שנעים. עוד חד השנייה בלייב. ואנחנו נדבר עוד הרבה. אנחנו נדבר, יהיה לנו הרבה שיתופי פעולה. אני רק אגיד שאני מאוד אוהבת לעזור לאנשים, תרגישו חופשי, כאילו, לא קשור, אנחנו עסק שלנו לא קשור לשום דבר, אז כאילו, אם אתם רוצים עזרה להתייעץ וזה, בשמחה תשלחו לי הודעה, כאילו, באהבה, באמת. שיהיה לנו שבת שלום וחג שמח, חג שבועות שמח. תודה, תודה. תודה רבה. ביי.